שלום לכולם, אנחנו בשיעור 14 של לימודי היוונית. הבה נראה מהם נושאי השיעור של היום. אם כן, אנחנו נלמד על מילים אנקליטיות, מה שמכונה אנקליטיקה, נגדיר מהן. לאחר מכן נלמד את הכללים של האנקליסיס, התופעה הזאת של מילים אנקליטיות, התופעה מכונה אנקליסיס. ולסיום נדבר על הפועל החשוב, הפועל אימי, להיות, המקביל ל-to be באנגלית. אם כן, נפתח במילים האנקליטיות. כזכור, הזכרנו את התופעה הזאת של מילים אנקליטיות כאשר למדנו את כללי ההתאמה הכלליים של השפה היוונית. כעת אנחנו נפרוט ממש את הכללים למילים האנקליטיות. אומר כבר בהתחלה שאין צורך לזכור את כל הכללים הללו ממש עכשיו. אנחנו ניתן את כולם, וכשאנחנו נתקדם בלימוד ונצבור עוד ניסיון, תמיד אפשר לחזור לשיעור הזה ולשנן את הכללים פעם אחר פעם. אם כן, מילים אנקליטיות, זה מגיע מהפועל אנקלינו, אנקלינו, שמשמעותו לנטות או להישען לאחור. מילים כאלה אין להן אקצנט משל עצמן, כמו המילים הפרוקליטיות, אם אתם זוכרים, שלמדנו ממש בהתחלה, שנשענו על המילה שבאה אחריהן, כך מילים אנקליטיות חוברות אל המילה שקודמת להן. הגיית המילה האנקליטית והמילה הקודמת לה יוצרת יחידה אחת. אילו מילים נמנות עם הקבוצה הזאת? נראה כמה דוגמאות. כינויים סתמיים, למשל טיס, טי וטינס. לצורך העניין נתרגם מישהו, משהו או אחדים. כן? אנחנו כמובן נתעסק בפירושים והשימושים שלהם בהמשך. אז כינויים סתמיים. לאחר מכן, כל מיני תוארי שם ופועל כלליים, כמו פוסוס או פוטה, שגם אותם אנחנו נלמד בהמשך. נטיית ההווה באינדיקטיבוס של הפעלים אימי להיות, שבו אנחנו נעסוק ממש עוד מעט, והפועל פמי לומר, כל נטיית הפרייזנס אינדיקטיבי של הפעלים הללו, למעט גוף שני יחיד. יתר הצורות הן אנקליטיות. עוד מילים אנקליטיות הן מילות טעם, מה שמכונה פרטיקולאי, בהם אנחנו נעסוק בשיעורים הקרובים ממש. אלה מילים שנותנות דגש או נופך מסוים של משמעות ליתר המילים או למשפט בכללותו. נפרט עליהן בהמשך כאמור. מילים כמו גה או פו או טוי או תה, את כולן אנחנו נזכור בהמשך. כל הצורות הלא מודגשות של מספר כינויי גוף, למשל מה, אותי, או סה, אותך, שגם בהם אנחנו נעסוק מאוחר יותר. וזהו. עכשיו אנחנו נראה מה בעצם מתחייב מתוקף המילים האנקליטיות הללו. המילים האנקליטיות משפיעות לעתים על התאמתה של המילה הקודמת להן, וזאת משום שהן מצטרפות אליה ויוצרות יחידת תחבירית אחת. ואלו הם הכללים של האנקליסיס. אנקליסיס זו התופעה של מילים אנקליטיות. כל מילה שמותאמת באולטימה, בעברתה האחרונה, שומרת את טעמה. בין אם הוא קירקומפלקסוס או אקוטוס, זאת אומרת לא יהיה שינוי של אקוטוס לגרביס. אין משנים את האקוטוס לגרביס. הואיל ואתה, ההברה הזאת,
העברה שעליה האקוטוס היא לא נחשבת יותר לאחרונה במילה. למשל, בביטוי סופוסטיס, חכם אחד, או איש מסוים חכם, סופוסטיס, או סופויטינס, חכמים אחדים, מספר חכמים. שימו לב שכשהמילה מותמת בקירקומפלקסוס על העברה האחרונה, על האולטימה, והמילה האנקליטית שאחריה היא דו-הברתית, עדיין לא חל שום שינוי בהתאמה, למרות שכביכול יש לנו מצב שסותר את כללי הקירקומפלקסוס, נכון? כי אתה, המילה מותאמת בקירקומפלקסוס, כביכול באנטפיין אולטימה. נראה דוגמה, למשל, סופונטינון, זה אומר של חכמים מסוימים. אז יש לנו כאן קירקומפלקסוס ולאחריו עוד שתי עברות, אבל זה לא גורר שום שינוי בהתאמה של המילה הזאת. וגם סופותו, לחכם כלשהו. אתם רואים שיש כאן קירקומפלקסוס והעברה הזאת יש בה תנועה ארוכה. לכאורה זה סותר את כללי ההתאמה של קירקומפלקסוס, אבל אנחנו מתעלמים מהם במקרה הספציפי הזה. מילה שמותאמת באקוטוס, בפיין אולטימה, שומרת את טעמה. אבל אם המילה האנקליטית שאחריה היא דו-הברתית, מוסיפים אקוטוס להברה האחרונה של המילה האנקליטית. חוץ כשמדובר ביחסת גנטיבוס רבים של הכינוי הסתמי, טינון, שאותו אנחנו מתאימים בקירקומפלקסוס. נראה. למשל, כאן, היפוס טיס, סוס אחד. כן? כאן יש לנו מילה אנקליטית חד עברתית, וכאן אקוטוס בפיין אולטימה, אין שום שוני. אבל היפו טינוס, של סוס אחד, כאן יש לנו אקוטוס בפיין אולטימה, מילה אנקליטית דו-הברתית, ולכן מוסיפים לאקוטוס בהברה האחרונה, באולטימה שלה. כאן, היפוטינוס מגלו, של סוס גדול אחד, אז שוב, אנחנו מתאימים כאן את הפיין אולטימה. כאן יש לנו מילה אנקליטית, דו-הברתית, שקודם לכן התאמנו אותה באקוטוס, אבל עכשיו האקוטוס שלה הופך לגרביס, כי לאחריה יש לנו מילה נוספת. וכאן, היפונטינון, של סוסים אחדים. זהו הכינוי הסתמי, טינון, המותאם בקירקומפלקסוס. אם כן, אני חוזר על ההסברים. בדוגמה הראשונה, היפוסטיס, לא שינינו דבר, היות שהמילה מותאמת באקוטוס בפיין אולטימה, והמילה האנקליטית שאחריה היא חד עברתית. לאחר מכן, בדוגמה השנייה, היפוטינוס, התאמנו את עברתה האחרונה של המילה האנקליטית, משום שהצירוף היפוטינוס נתפס כעת כמילה אחת בעלת ארבע עברות. ולא ניתן להתאימה בעברה השלישית מן הסוף, בהיפ. נמשיך. בדוגמה השלישית, כן? היפוטינוס מגלו, אנחנו התאמנו את המילה האנקליטית בגרביס, משום שאחריה מופיעה מילה אחרת ללא שום סימן פיסוק. ובדוגמה הרביעית, שזה היה היפונטינון, אנחנו התאמנו את המילה האנקליטית בקירקומפלקסוס, כי מדובר ביחסת גנטיבוס רבים של הכינוי הסתמי טינון. כלל נוסף, כאשר הפיין אולטימה מותאמת בקירקומפלקסוס, או האנטפיין אולטימה מותאמת באקוטוס, יש להוסיף אקוטוס בהברה האחרונה לפני המילה האנקליטית. נתבונן בדוגמאות הבאות. למשל, דורונטי, מתנה מסוימת, או מתנה אחת. כאן המילה דורון מותאמת בקירקומפלקסוס בפיין אולטימה. ולכן אני מוסיף לה בעברתה האחרונה אקוטוס לפני המילה האנקליטית.
כאן, אנתרופוסטיס, אדם אחד. במילה אנתרופוס, הטעם המקורי הוא על האנטפיין אולטימה, ומשום שנוספת מילה אנקליטית לאנתרופוס, אנחנו מוסיפים אקוטוס בהברתה האחרונה, ואנחנו מקבלים אנתרופוסטיס. וכן גם בדוגמה האחרונה, אנתרופוי אייסין, אלו הם בני אדם. זוהי צורת גוף שלישי רבים, הווה פעיל אינדיקטיבי של הפועל אימי. היא צורה אנקליטית, ולכן אנחנו מתאימים את המילה על פי הטעם המקורי, אקוטוס באנטפיין אולטימה, ומוסיפים אקוטוס באולטימה לפני המילה האנקליטית. כאשר ישנו רצף של מילה פרוקליטית, זוכרים זאת שאין לה טעם משל עצמה, אבל נסמכת על הטעם של המילה הבאה אחריה. אז כאשר ישנו רצף של מילה פרוקליטית, ואחריה המילה אנקליטית, אנחנו מתאימים את המילה הפרוקליטית באקוטוס. למשל, איטיס, עם מישהו, ופה, עדיין לא, או עוד לא, או מעולם לא, כן? והכלל האחרון, כאשר ישנן מספר מילים אנקליטיות שבאות אחת אחר השנייה, אנחנו מתאימים כל אחת מהן באקוטוס למעט המילה האחרונה. אם נראה את המשפט הנחמד הבא, אייפוסטיסטיניטי פמפוי, שמשמעותו, אם אי פעם נשלח מישהו דבר מה למישהו אחר, אנחנו רואים שיש כאן קודם כל מילה פרוקליטית, שאחרי המילה אנקליטית, אז אנחנו מיד מתאימים את הפרוקליטית באקוטוס. ולאחר מכן את כל המילים הבאות באקוטוס גם כן, אייפוסטיסטיניטי פמפוי. שימו לב שהתאמנו את אי הפרוקליטית משום שאחריה באה הפוס האנקליטית, וכן שאיננו משנים את האקוטוס לגרביס ברצף המילים האנקליטיות. כעת נעבור לנטיית הפועל החשוב, הפועל אימי, שפירושו להיות. זהו פועל ששייך לקבוצת פעלי מי, והוא אחד הנפוצים ביותר ביוונית. הנטייה שלו היא נטייה חריגה, ואנחנו צריכים לשנן את כל צורותיו. זוהי הנטייה של הפועל בזמן הווה, במודוס אינדיקטיבוס, פרייסנס אינדיקטיבוס. אם כן, אימי, אני. אני נותן לכם פה גם את הפירוש האנגלי, משום שבעברית אין לנו את הפועל הזה באמת, אין לנו את הפועל to be, ובאנגלית הוא קיים. אז אימי זו המקבילה היוונית של I am. A, you are, אתה או את. אסתי, הוא או היא. שימו לב שיש פה ניו נגררת. אסמן, אנחנו, we are. אסתי, אתם או אתן, you are, ואייסין, הם או הן, they are. כל הצורות הללו הן אנקליטיות, למעט הצורה הזאת, גוף שני יחיד, הצורה A. אם כן, צורת האינפיניטיבוס פרייסנטיס, to be, כן, היא A-N-I, והצורה הזאת היא לא אנקליטית, כן, עם הטעם קירקומפלקסוס בפיין אולטימה, אייני. כשם שאמרנו, כל צורות ההווה האינדיקטיבי של הפועל הזה הן צורות אנקליטיות, חוץ מצורת גוף שני יחיד, אי. וגם שימושים מסוימים של צורת גוף שלישי יחיד, אסתי, שהצורות הללו אנחנו נדבר עליהן בקרוב, בשיעור הבא. בלוח הנטייה אנחנו מתאימים את הצורות האנקליטיות באקוטוס על העברה האחרונה, זו הקונבנציה, זה ההרגל. אם המילה שלפני הצורות האנקליטיות מותאמת באקוטוס על העברה שלפני האחרונה, בפיין אולטימה,
אנחנו נתאים את הצורות הללו של הפועל אימי באקוטוס או בגרביס על העברתן האחרונה. הדוגמאות הבאות ימחישו את הדבר הזה. למשל, טקנון אסתי, זהו ילד או הוא ילד, כן? זה תלוי קונטקסט. אז טקנון מותאם בפיין אולטימה, ולכן על פי כללי האנקליסיס, אני מתאים את המילה האנקליטית על הברתה האחרונה, טקנון אסתי. תו טקנון אסתי קלון, הילד יפה. תו טקנון אסתי קלון. כאן האקוטוס של המילה האנקליטית השתנה לגרביס, משום שאחריה יש מילה. במקרים אחרים, הצורות האנקליטיות נותרות ללא אקצנט, ללא טעם, אך בהחלט עשויות להשפיע על טעמה של המילה שלפניהן. למשל, במשפט הבא, אנתרופוסימי, אני אדם, אנתרופוסימי. שוב, על פי כללי האנקליסיס, התאמנו את האולטימה של המילה אנתרופוס. קלוי אסמן, אנו יפים, אנו נעים, כן, יש לשם התואר קלוס מגוון משמעויות, אנחנו לא נפרט את כולן עכשיו. אנחנו יפים. כאן נשאר לנו אקוטוס והמילה האנקליטית ללא טעם. דורון אסתי, זוהי מתנה. טון תיון אסטין התימה. הכבוד הוא של האלים. בשיעור הנוכחי למדנו שני דברים עיקריים. ראשית, את כללי האנקליסיס, לאחר שהגדרנו מהן מילים אנקליטיות, ולאחר מכן את הפועל אימי על שלל נטיותיו בהווה אינדיקטיבי. עד כאן להפעם.